הנה באב עכשיו, עבודה טובה מאוד של בורדיון, הנה ג'ונס בא ללחוץ וגמבל רחוק מאוד מהסל, הוא לא רואה את השעון, הלך השעון, הסל הזה לא יחשב. ובכל מקרה, נכון. אבל אתה יודע מה, גם היו צעדים, עזרה יפה מאוד על הפיק אנד רול של קריס בוב. אוקיי, זה הזמן שרגינג מקבל לנוח, ובינתיים בורדיון יורד לספסל.